שלום לכולם, אנחנו נמצאים במועד ספטמבר 2015, כמותית פרק ראשון, אוקיי? אנחנו נתקן את זה, פרק ראשון של המספר 1. ושאלה הולכת ככה, אם גוזרים פיסת נייר בצורת, ופה אני צריכה לבחור, מלבן, מאוין, טרפז, משולש, לא ייתכן ששתי פיסות הנייר שהתקבלו יהיו גם הן, ואני צריכה להשלים. אז בואו נראה. בעצם המטרה שלי היא לפסול תשובות. כי כששואלים מה ייתכן או לא ייתכן, אנחנו מציבים את התשובות, ואם מצאנו תשובה מתאימה, נקיף אותה ונמשיך לשאלה הבאה. אז מלבן, האם אני יכולה בעצם להעביר קו, שזה אומר לגזור, ולקבל שני מלבנים? התשובה היא כן, תראו, למשל ככה. אם אני גוזרת בצורה הזאת, אני אקבל שני מלבנים, ולכן זה ייתכן, והתשובה נפסלת. מאוין, אז בואו נראה. בואו נגיד שאני גוזרת בצורה הזאת. אז המאוין כבר לא המאוין, נכון? כי אני מקצרת פה את הצלעות, אז אני אקבל בעצם מקבילית, שתי מקביליות. אז זה לא. מה לגבי זה? כנל, כי אני אקבל שתי מקביליות. זה לא ייתכן. אני כבר יכולה להקיף ולהמשיך הלאה. זכרו, שאלה מספר אחת היא בדרך כלל שאלה קלה, ולא תמיד מתחכמת. לצורך שלמות ההסדר, אני אפסול גם לתשובות 3 ו-4. אז איך אני יכולה להעביר קו ולקבל שני טרפזים, למשל. אוקיי? אז יש לי טרפז כזה, ועוד טרפז. אוקיי? אז אני אפסל, כי הראיתי שזה ייתכן. ומשולש, מספיק שאני אגזור או אעביר קו בצורה הזאת, שני משולשים, התשובה הזאת ייתכן. ולכן, תשובה 2 היא הנכונה. המון המון בהצלחה.